Só segura aqui. Bom, אני קודם כל מוציאה את זה. שם את הסעיר. טוב, אני משאירה אותו קצת, אבל לא לגמרי. שמה פה. בבלנדר. זו השיטה לשתות הכי טובה, אחרת הוא מים. Agora eu vou parar um pouquinho por causa do barulho do liquidificador no... tá. É. Agora, pra עכשיו הסעיר, בגלל שהוא קצת קרח, אי אפשר לעשות אותו בבלנדר. אני שמה טיפת מים, ככה, רק את זה של מים. וזהו, לא יותר מזה. בגלל שאחרת הוא מים, הוא נמס, וחבל. אנחנו בברזיל שותים אותו סמיך. רגע. Era pra tu botar água nesse saco. Mas eu vou colocar também. Um pouquinho depois. É pra mim ou pro Marco? Pros dois. Aí já vou fazer lembrar que o Marcos entende logo também a esperar, então pronto. Ele te pediu? Foi o que eu falei pra ele. Não botou mais água ou só aquilo? Só aquilo que eu coloquei aqui no copo, é a mesma água. Agora, עכשיו, אני אראה איך זה נראה. Olha aí, Marcos, como é que desce, olha. Tá vendo? Olha aí, olha. Olha, igual mesmo como é lá em Belém. Ó. תראו איך זה סמיך. וככה צריך להיות את הסעיר אמיתי. אוקיי? ככה. צריך להיות ככה. אחרת זה מאוד דליל, וזה לא טעים. זה כל כך שמח שזה לא יוצא, אבל ככה זה הסעיר אמיתי, וככה עושים אותו. טיפונת של מים, אחרת זה חבל. זה לא אותו דבר. זהו.